בשבועות האחרונים מתנהל מאבק של עובדי קבלן ועובדי חברות כוח אדם שעובדים בדואר ישראל. דואר ישראל הפך לפני כשנה לחברה ממשלתית למטרות רווח כצעד לקראת ההפרטה. הדואר אינו מוכן לקלוט את עובדי הקבלן שקיבל בירושה מממשלת ישראל בתנאים השווים לעובדי הדואר. עבודת המיון וההקלדה נעשית על ידי קלדניות שנקראות ארעיות, למרות שחלקן עובדות בדואר 10 ואף 15 שנים. הקלדניות שעובדות בשכר הנמוך מהמינימום החלו להיאבק, ולצידם פעילות ופעילים מארגונים חברתיים. לפני שבועיים הפגינו נגד הנהלת הדואר, לפני שבוע נגד ההסתדרות, היום נגד חברות כוח אדם, תגבור ומנפאוור. קודם כל, אנחנו לא מעסיקים אותם כעובדי קבלן, כעובדים פה, אלא אנחנו מסרנו את כל העבודה, כפי שהיא, את עבודת הקלדנות לדוגמה, לחברה חיצונית באוטסורסינג. אני רוצה להרוויח, כך קבע לי החוק. אני רק לא מצליח בינתיים, למרות שאני לא מרוויח, למרות שאני מפסיד, אני הולך לקלוט את רוב העובדים האלה, את רוב עובדי הקבלן. אני חוזר ואומר את זה, ואני מקווה שלא תוריד את זה בעריכה. אני מיכל, 13 שנה עובדת קבלן בדואר ישראל. מה המסר שלי? המסר הוא שאני רוצה לעבוד, להיות עובדת מדינה, להיות עובדת מהמניין, לקבל את מה שמגיע לי, לא לפחד שאני אאבד מקום הפרנסה שלי, לעבוד את השעות שמגיע לי ולדעת שאני בטוחה לפחות עד הפנסיה. וזה המסר העיקרי וזה עיקר המאבק. וכמובן את כל השוואת תנאים שאני יושבת 13 שנה, שעות לילה, חגים, מוצאי שבתות, כל זה שאף פעם לא קיבלנו תוספות, וזה השוואת תנאים. וכמובן לקבל אני וכל אחת שעובדת שם את הוותק שלנו לפנסיה, שזה משהו מאוד חשוב, שהדואר לא רוצה לתת לנו את הוותק שלנו לפנסיה, הוא רוצה למחוק לנו את הכל ולקלוט אותנו מההתחלה. יש אצלנו נשים בקומה שהן בנות 50 פלוס, אז אוי ואבוי אם זה יקרה, זה יהיה גרוע ביותר. מההסכמה שלי לקלוט את עובדי הקבלן, אני ביקשתי מההסתדרות שהתנאים שבהם יועסקו העובדים האלה לא יהיו זהים לחלוטין לעובדים שאני מעסיק היום, כי אין לי יכולת. אך ייתכן כי המאבק המרכזי צריך להיות למול אחיהם לעבודה, עובדי הדואר הקבועים, ובראש ובראשונה כלפי ועד העובדים, אשר מדיר אותם ואינו מסייע בקליטתם בתנאים שווים, מחשש שהתנאים של העובדים הקבועים ייפגעו. שיטת הפרד ומשול של הממשלה ושל הנהלת הדואר מצליחה לעת עתה. ביום שני ייפגשו כל הצדדים בוועדות הכנסת. הקלדניות מבטיחות להיאבק בכל הכוח. Thank you.
שמי יפה, אני עובדת מנפאוור, עובדת בדואר כבר 3.5 שנים. זה לא ייתכן שאני עובדת לילות בדרך כלל, זה לא ייתכן שההבדל בין משמרת לילה למשמרת בוקר, כשמשמרת בוקר מתחילה מ-1 עד שעה 6 או 7 ואנחנו באים מ-6 עד לפנות בוקר בדרך כלל, ההפרש בין המשכורות, המחיר לשעה פחות מחצי שקל, זה ממש השקנות, שזה לא ייתכן, זה ממש עבדות, ולעבוד בלחץ, לא זרם החומר, אתה לא מקבל על זה כסף. עכשיו, אם החומר זורם, התפוקה שלך לאט לאט יורדת, עם העייפות, עם הכוח, אתה לא מקבל שעות נוספות, לא 150%, לא 200%, אין שום דבר, הכל לפי תפוקה, 1,000 מכתבים לשעה, פחות מ-20 שקל לשעה, 19 ומשהו. ואם אני עושה פחות מ-1,000 מכתבים, אני מקבלת לפי התפוקה שלי, אני לא מקבלת את ה-20 שקל לשעה, פחות אפילו. לא מגיעה למחיר שעה שלי. התוצאה תהיה, בלית ברירה, או שאני אפגע בשירותים, כי אין לי מאיפה לממן אותם, או שאני אפטר עובדים. בעולם, כאשר פתחו את הדואר לתחרות, וכאשר הפריטו, מחירי השירות לאזרח הקטן ולעסקים הבינוניים והקטנים לא ירדו אלא עלו, והשירות לא השתפר.